המשטרה שלו מדברת לי. אנחנו ילדים, אבל זה בגלל שההורים שלנו שתיהם מתו. 7 באוקטובר, 7:07 בבוקר, במוקד 100 מקבלים את השיחה הזאת שאנחנו חושפים הערב בפעם הראשונה, באישור המשפחה. בקור רוח ובאומץ בלתי נתפס, מיכאל עידן בן 9 מחייג למשטרה רגעים אחדים לאחר שהיה עד לרצח אביו ואמו רועי וסמדר עידן בקיבוץ כפר עזה. מה ההורים שלכם? מתו. מתי מתו? עכשיו יש... איפה אתם נמצאים? בעוטף עזה, כפר עזה. אתם מטרידים את המשטרה? אתם משקרים? לא, אנחנו לא משקרים. אנחנו לא משקרים. איך ההורים שלכם מתו? בבית. איפה אתם גרים? מה הרחוב? אין רחוב, זה כפר עזה. מה זה משפחה שלך? מה זה משפחה? עידן. משפחת עידן? כן. בני כמה אתם חמודים? אני בן 9 והיא בת 6. במילים פשוטות ושובות לב, כאלה שאף ילד בן 9 לא אמור להשתמש בהן, מיכאל עידן הצעיר מנסה לשכנע את המוקדנים שמדובר באירוע אמיתי. ומה קרה? אתה יכול לספר לי מה, מישהו נכנס לבית או שמה קרה, נפלה רקטה? מישהו נכנס לבית ואז ירה באימא ואז מישהו ירה ואז... ואתם איפה חמודים? תיכנסו לחדר, תנעלו את עצמכם בפנים ואל תצאו מהחדר, בסדר? אנחנו בתוך הממ"ד. אני מבין שאתם בתוך... והוא לא הגיע אליכם, נכון? הוא לא הגיע, הוא ירה באמא שלנו בחוץ. אבא שלנו יצא איתנו החוצה ואז עוד חייל ירה בו ואז ברחנו לבית. כן, אולי גם החוצה ביחד עם אבא. בסדר, אני עכשיו אשלח אליכם עזרה. כמה אתם שם חמודים? הוא לבש. אתם יכולים לתת לי תיאור של הבחור שירה באמא ואבא, מה הוא לבש? הוא חייל של הערבים. אין, בכפר עזה אין מיקום מדויק. איפה הם כרגע? הם בתוך החדר, בתוך הממ"ד, בתוך הבית. שיסגרו את זה.